ready? אוקיי. אין את אותם הטקסטות שיש בירושלמי כמו בבבלי, נכון? נכון מאוד. נכון, כי זה לא היה לי בדילחתא. אז מה הם עשו? בבבלי רק היה ברכות מזונים. כן, נכון. נכון, כי לא היו שומרות שמיטה. לעומת ירושלמי שכן היה להם שמיטה ופאה ודמי, נכון? נכון? שנייה יותר עצוב. נכון. צריכים לדון לש"ס, נכון? היי! תגיד שלום למצלמה. תגיד שלום. נקנוק. תגיד ביי. ובגיל 18 נראה לך את זה ונצחוק. תגיד ביי מתוקי. ביי.